מה פתאום? אני מחכה שהוא ייסע. את עומדת באמצע. זה מצלמה אמיתית או זה מצלמה מזויפת. יפה. כן. צלם אותי. צלם. אני בזיהוי פלילי, רק שתדע לך. בזיהוי פלילי. פה במשטרת רמת גן היה אירוע, אמבולנסים, מכבי אש. מה את אומרת? נו באמת. לילה באבו כביר. וואלה. די. כן. איך היה? קשוח? וואו, הכל בגלל סוויסה המניאק. סוויסה, רב פקד סוויסה. רב פקד. אין זונה. הוא אמר לי גאה או אבו כביר? אמרתי גאה, קטן עליי. היי. מסתובב פה כלב פינצ'ר קטן, את ראית אותו? Cause I'm stacking, I stay tacking, keep packing heat in case these niggas get